אם יהיו פה נקודות, זה פחות או יותר הכיוון. טיים, בלק שיר. נחפש ריקה ראשונה לסל, בלק שיר. איזה טאץ', איזה יד, ואין לו בחירה לקלבוע גליל. תומסון, רץ מהר. חמישה מול שניים. זה אומר שיפתח זיו פנוי לשלשה. יפתח זיו מעניש. איזו פתיחה גלבוע גליל, 16-4 מהדהד. ארבול. תומסון. היא שריקה נכונה אם אתה שואל אותי, כאן שריקה נכונה אם אתה שואל. בעסק מצטמצם לו לכדי 10 הפרש, תומסון מעדיף את חנוכי שנכנס לשלשה. וואו, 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 וואו. איזה קצב. מאז 17-5 זו הריצה התל אביבית, עד שאייבה פלוי. אנחנו רגילים לראות את זה מדי משחק. חוץ של גלבוע גליל, אנחנו 4 דקות בתוך הרבע השלישי, חותך ארצי. מרגיש בנוח מול בלייזר, ז'יז'יץ' בא ועורב לו, עבירה בוצעה. דיברת לא מאוד. ג'ונס, מנסה לעבור בין שניים, ידיים טובות של תומסון חוטף, זה שניים על אחד, קאזנס אמור לסיים את זה. בלקשיר, הטיית קליעה, יד ארוכה, איזה טאץ', איזה טאץ' יש לבחור הזה. אין דברים כאלה. תומסון קרוס אובר, איזה חור בטבע, ג'אי בפלוי משם, לא מתקשקש ולא מתחרבש. של ליגת ווינרסל. תומסון, יופי לג'אי בפלוי! וואו, יואו! לא חשוב מי נמצא מולו ומתי, מקבל פה כדור ואומר...